אני קודם סקיפס כמו קודם. טוב, קודם סקיפס כאן אנחנו נעשה, בסדר? Can we have a check, please? For the video. For the video, for the television. אנחנו נמצאים בשלבים מאוד מאוד משמעותיים בכל אשר קשור לפעילות בצד הפלסטיני בתוך הרשות, והיחסים שלנו עם ארצות הברית ידועים וברורים, והתמיכה של ארצות הברית במדיניותה של מדינת ישראל חשובה לנו מאוד, ועל כן הפגישה הזאת יש לה ערך מוסף גבוה מאוד על מנת לקדם את האינטרסים של מדינת ישראל.